כמה שנים אתה כבר בתפקיד של האחראי? מי שהייתי כמו בוריס, חלמתי להיות ככה. כל הקראטים האלה שלטו שם. בוא אל תגיד את זה בטלוויזיה קראטה. אני מחוק בעיר, זהו. תמיד היה חבוי בי אוהד ככה שצריך לשתות ביציע. לפני 3 שנים התפרצתי החוצה 3 שנים, מה אכפת לך? אז טוב תתקל. לקחתי פיקוד. אני כבר שקל, לא זוכר. אני נהנה מכל רגע. חבל לי רק שהקהל קצת מפקשש בתקופה האחרונה. באמת יש לנו פוטנציאל לקהל מספר 1. הם רק צריכים קצת לפתוח את הראש, להרחיב אופקים. לעולם לא אפסיק לעודד, כי רק בשבילי הפועל זה הלב. באר שבע אצלי בנשמה, ניצק משתולל, רק תיתנו מלחמה. אוי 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 אוי